טוב, שלום לכולם, אנחנו עידן ותומר, וזה הסרטון לקראת ועדת מעבר השנייה שלנו. האפליקציה שיצרנו היא Check It Out, וזה בהנחיית גלית חיים. מטרת הפרויקט, הבעיה. נניח ואתם יושבים בפאב עם כל חבריכם, שותים ונהנים, וברגע שמגיע חשבון, תמיד ישנה פרוצדורה כזאת שכל אחד תופס את החשבון, מחשב לעצמו כמה הוא צריך לשים, לפעמים זה חישוב לא פשוט בכלל, ורק לאחר מכן הוא מעביר את החשבון הלאה ליתר השולחן. ואם כולם כבר חישבו ועדיין מספיק כסף, אולי אחד החברים שכח לכלול את אחד הפריטים מהחשבון, חוזרים על אותה פרוצדורה פעם נוספת. יכול להיווצר מצב שחישוב החשבון ייקח זמן רב, וזה זמן שניתן לחסוך. אז מה הפתרון שלנו בעצם? בתחתית החשבון יופיע קוד QR, אותו אחד מחברי השולחן יצטרך לסרוק בעזרת האפליקציה. ובעקבות כך ייפתח שולחן באפליקציה המכיל את כל הפריטים שבחשבון, ועבור כל פריט מחיר וכמות. כל שנשאר כעת זה שכל החברים ייכנסו לשולחן, יסמנו בריל טיים את הפריטים ששייכים להם, ובכך הם בעצם יעדכנו את רשימת הפריטים בשולחן, ויחשבו את הסכום שכל אחד מהם צריך לשלם. בעזרת Check It Out הזמן שניתן לחסוך נחסך. אז מה מצב הפרויקט שלנו נכון לעכשיו? כל הפרויקט שלנו מתחלק לשתי צדדים. צד אחד זה אתר וובי שמדמה את הקופה הרושמת בעצם, והצד השני זה אפליקציה, Check It Out. אז אתר וובי שלם, כבר פונקציונליות שלמה, הכל עובד, הכל רץ, וגם הפונקציונליות של האפליקציה והלוגיקה הבסיסית שלה כבר ממומש הכל, ועובדת וניתנת לשימוש בעצם. האלגוריתם שרץ האפליקציה מנתח את הפריטים שהוזמנו במקומות השונים, ובכל ביקום מחדש יתעדף פריטים האלו אצל המשתמש. אז מה נשאר לנו בעצם עד יום הצגת הפרויקטים? המשך עיצוב האפליקציה, שיפור האופטימיזציה של האלגוריתם, שיפור חוויית המשתמש, קוד ריפקטורינג ו-QA ודיבאג. הציוד המיוחד שאנחנו צריכים בשביל יום הפרויקטים זה מחשב או מסך, טאבלט שעליו נריץ בעצם את הקופה הרושמת שלנו, מכשיר אנדרואיד גרסה 5 ומעלה, ואם אפשר שתי מכשירים, ככה נוכל בלייב להראות שמישהו אחד יוצר שולחן, אחרים מצטרפים ואת התקשורת ביניהם. תחום הפרויקט, אז יש את הצד של הווב, שזה הקופה הרושמת, ויש את הצד של האפליקציה. טוב, נתחיל עם הדגמה של איזה סנריו של האפליקציה. זה הצד שמדמה קופה רושמת. נגיד ואני עכשיו נכנס לאיזשהו שולחן, ואלה המוצרים שהוזמנו. בתור המלצר אני מסמן אותם, ומוציא קבלה. הקבלה הזאת בעצם נותנת לי את הקוד QR, שאותו אני סורק, ואחרי זה אנחנו עוברים לאפליקציה, מיד נציג אותה. טוב, אז עכשיו נראה לכם את הצד של האפליקציה. זה מסך הכניסה, כדי להתחבר צריך אינטגרציה עם גוגל. עכשיו בואו נתחבר. עכשיו כשאני בפנים, יש לי שתי אפשרויות, או לבחור שולחן מהרשימה, אפשר לראות שיש BBB בקרבת מקום, או לסרוק חשבון ולפתוח שולחן בעצמי. אז זה מה שאני אעשה עכשיו. יש לנו את החשבון מקודם. ואיך שסוגרים את הקבלה, נבחר שם, נקרא לשולחן לגראז' סמך 1, 2, 3, ואני בפנים, הנה כל המוצרים. עכשיו אני יכול לבחור כמה מוצרים, נגיד ניקח מק אנד צ'יז וניקח סושי. אפשר לראות, יש לנו פה איזשהו לוגר שמראה מה עשינו, אז הנה אני לקחתי מק אנד צ'יז וסושי. זה מתעדכן בלייב, הנה אפשר לראות בלייב, אני חושב שעידן לקח פיצה וסלט. וביוזר ליסט גם נראה אותי מחובר, והנה גם עידן מחובר, כפול. אוקיי, עכשיו נעבור לחשבון. רואים כמה אני שילמתי, אפשר גם לחשב עם הטיפ. וברגע שאני רוצה לסיים, נלחץ דן, כדי להודיע לשאר המשתתפים. טוב, אז נראה עכשיו את הצד של האלגוריתם. קודם, כשהיינו בשולחן, בחרנו סושי ומק אנד צ'יז. עכשיו אם אני נכנס, אני אמור בסבירות גבוהה לראות אותם ראשונים ולא אחרונים. בואו ניכנס לשולחן. הנה, כמו שאפשר לראות, מק אנד צ'יז ראשון, סושי שני.
האלגוריתם בעצם ניתח פעולות שעשיתי בעבר, ויודע עכשיו למקם לי את הפריטים האלה ראשונים.